האווירה אירופאית. נקווה שהאירועים האלימים שהיו מחוץ לאצטדיון לא יהיו מנת חלקנו במשחק עצמו. תראו את הקהל, שימעו אותו בעיקר. גאווה גדולה. פועלו של המאמן האגדי, דרור קשטן, אשר אימן את הפועל בארבע הקדנציות שלו, והוביל את הקבוצה לדאבל היסטורי בעונת 1999. זהו, הכל מוכן. לדרבי התל אביבי, הפועל מארחת את מכבי, יצאנו לדרך. סביבה להצליח. נראה אם הוא יצליח יותר בהפועל תל אביב. בינתיים, דן ביטון. עובר יפה. תראו את ביטון. עכשיו מוסר לפריצה, אחד על אחד, זה יכול להיות 1-0. כן! כן, כן, כן! סטיפה, פריצה! מכבי תל אביב 1, הפועל 0. עוד אין לנו 3 דקות על השעון. וכשהביאו את דן ביטון במיליון דולר או יורו, חלמו על מהלכים כאלה. כל השאר הזה זה דן ביטון, פריצה עם סיומת מושלמת, אבל מי שעושה פה תדריבל אחרי החטיפה, עובר בין 3 שחקנים כאילו הם לא קיימים, ודוחף את הכדור הזה פנימה, פריצה במאבק מול אייבינדר, אבל תראה מה הוא עושה לגוטליב, קולו ואייבינדר. דן ביטון עם מבצע ענק, בישול רביעי שלו כבר העונה, ובתקופה האחרונה הוא נראה הרבה יותר טוב. זה מהלך של פליימייק. לג'רלדש, ביטון, יש לו שמאלית, וזה בניסיון השני בידיים של צ'טקוס. הרעיון של של קובי רפואה. ניאס מאבד את זה כמעט. עדיין ההתקפה של מכבי תל אביב. דן ביטון יכול גם לבעוט משם. ביטון בועט, עדיין של צ'טקוס. עכשיו קניקובסקי לדוד זאדה. ביטון עושה את התנועה, אף אחד לא רואה אותו. האמת, הפועל תל אביב מפקירה את ביטון והוא ממשיך. רידה הצליח להגיע אל הכדור הזה וסיבך את דוד זאדה. בן ביטון, אז אולי טענה להתגיעת יד. בן ביטון כובש! איזה שער גדול! המגן הימני של הפועל מכולם מסתובב ובשמאל שולח כדור לפינה הרחוקה ומאמם את הצהובים עם שער שוויון. לתפוס את הראש ולא להאמין. מסיים את זה נהדר. מכבי תל אביב מפשלת פעמיים בהרחקה. איזה סיבוב זה הנחמיאס. זה סיבוב של חלוץ, לא של מגן. וזה התחיל מלחץ גבוה. דוד זאדה חשב שהכדור יצא, הכוון אומר שלא, ומכבי תל אביב מתבלבלת מול הלחץ של הפועל תל אביב. אז הנה הפועל תל אביב יודעת להיות אגרסיבית וחוזרת למשחק. שער בכורה לבן ביטון בעונה הזו, ומה יותר מתוק משער בכורה בדרבי ברגל שמאל. אלון אלמוג פותח את הפלונטר עם ג'רלדש. ג'רלדש מוציא רוחב, והכדור הזה של פריצה. שוב רוסה, נותן קטנה ועובר את דן ביטון. רוסה מעביר את הרוחב, דוידה עוזב את זה, והכדור הזה הולך לידיים של פרץ. דן ביטון, האם יהיה לו עוד בישול? שטקו סודף. דוד זאדה הופך את זה פנימה. הנה המגיחה והחמצה מסמרת שיער של פרץ. תהיה עוד התפתחות במחצית הזו. הנה עוד כניסה טובה לרחבה, ופריצה שוב מאיים על השער. הכדור ליד העמוד. פריד ישרוק לסיום המחצית הראשונה, זה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו. והנה על הבאזר יש כבר התחממות בין אליאס לטניקובסקי. פריד בא להפריד. זהו, הכל מוכן למחצית השנייה. פריצה כבש ראשון בדקה השלישית, בן ביטון נשבה בדקה 26. תקו לא ישרת פה אף אחת מהקבוצות. מה זה הדבר הזה שהוא לוקח כדורים והולך איתם למגרש ומסביר להם? כן,
הוא איבד את הכדור, וזה התחיל מזה שהוא פחד לקבל גול בהוצאת חוץ ממכבי תל אביב. במקום לשחק על שני החלוצים, כמו שדיווחו לנו שקסטייץ' מבקש, כשהפועל תל אביב לוחצת אותה. במאבק מול גוטליב, מנצח אותו בקלות. זהו אילון אלמוג, קצר מדי. שוב גוטליב, גם הפעם הוא שוגה, שוב אלמוג, מעביר את זה לפריצה, זה כבר יותר מסוכן. יאו, איזו מסירה גדולה, ו2-1 ענק של גבי קניקובסקי, אבל הבישול הוא מעשה אומנות של דן ביטון. 2-1 למכבי תל אביב. קודם כל, אילון אלמוג בפעולה אגרסיבית, אולי הראשונה שלו, חוטף את הכדור. ופה הנגיעה הזאת, הפליק הזה עם הפאץ', עם החיצון. דן ביטון כבר ממשיך ברץ, הוא יודע שזה ייגמר בבישול. קניקובסקי מסיים נהדר לחיבורים הרחוקים. אבל, נזכיר לך, מאותו מקום, הפועל תל אביב כבשה אחרי עיבוד של מכבי תל אביב במחצית הראשונה, באותו מקום, הפועל תל אביב מאבדת, ומכבי תל אביב מענישה. סיומת קטלנית של גבי קניקובסקי, שגם התחיל להפקיע בשבועות האחרונים. זה כבר השער השלישי שלו במדי מכבי תל אביב. בישולים אדירים לחברים שלו. שוב ביטון, עם קניקובסקי. ושניהם. עוד כדור מסוכן. פריצה מגיע. כמו שאמרת, דן... לייטנר דוהר קדימה. רוסה מקבל את הכדור. ינקוביץ' במרכז. עדיין רוסה. מסובב פנימה! סבורית. סבורית עם הרחקה גדולה, עם רגל ימין הפחות חזקה שלו, כדור. שוב לייטנר. כדור נהדר. לאליאס, הפועל תל אביב, בהתקפה טובה, סבורית, עם הנגיעה האחרונה. ג'ורג'ה יובנוביץ' נכנס, והפועל תל אביב עם עוד חטיפה, בן ביטון מעביר, אין בידר יפקיע! לא יפקיע! לא יאומן! הכדור הזה יוצא לקרן. איזו החמצה נוספת של הפועל תל אביב. שוב אליאס, מאבד את הכדור ועושה עבירה גסה מאוד עכשיו. זה צריך להיות כרטיס צהוב. שי אליאס קם כדי לראות את הצהוב מונח. היו מתנות כאלה, הפועל תל אביב יכולה גם לחזור. ינקוביץ' לבן ביטון. מה ביטון מכין להגנת מכבי תל אביב? זה מה שהוא מכין לה! זה מה שהוא מכין לה, את ה-2-2, הדגל עולה לנבדל, ואת זה נצטרך לבדוק. האם... הנה, זה הרגע שבו הכדור עולה, שלומי אזולאי. משהו עם נעל בנבדל, אבל עבר לסבורית שעמד רחוק יותר. 2-2, אין נבדל, אושר דוידה עושה כאן 20,000 איש מאושרים. הפועל תל אביב חוזרת בפעם השנייה הערב. אי אפשר להיות החלטיים בימינו אנו לגבי נבדל, ושלומי אזולאי מתגנב מאחורי כמובן נחמיאס. דניאל פרץ משת את הכדור, היה צריך להדוף את זה הרבה יותר חזק. ערות גדולה של פרץ, אין בכלל מה לומר. שניהם. הנה הרגע שבו הוא מקביע. הכתף קובעת, לא כף היד, ולכן שלומי אזולאי לא היה בנבדל. ברגע ההגבהה של ביטון, ובן ביטון מעורב קו אחד בשני השערים, צריך להגיד, בן פער בין שתי הקבוצות עומד על 5 נקודות בלבד. רוסה ללייטנר, הפועל רוצה להתקרב עוד למכבי תל אביב, ולייטנר הצעיר כמעט עושה כאן את ה-3-2. לפני חצי דקה קניקובסקי, אם הוא מוסר כדור עומק טוב, זה יכול להיות גול למכבי תל אביב, ועל זה דיברתי, אחרי 30 שניות, 40 שניות, עקב של קשר למגן בצד השני, לייטנר, זה פריצה נהדרת. איך את המשחק הזה, אייזן, לרוסה, שוב אייזן, זה כדורגל נהדר עכשיו של האדומים, לייטנר, והבעיטה האחרונה יוצאת החוצה, שי אייזן לא הגיע טוב לכדור, סופית, הוחלף אזולאי. יואב תומר עם 4 שערים העונה, מי יודע? דוידה על הרגליים. והנה כמעט 3-2! דניאל פרץ עוצר את הכדור הזה על הקו. איך איינבינדר החטיא, אתה יכול להסביר לי?
מההחמצה הגדולה של דן איינבינדר שגלש נכון לכדור. כדור פוגע לו בעקב. ארבע דקות לסיום המשחק. אוי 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 אוי. קשה בסבורית. קשה. לא רק הוא נפגע. לא רק הוא נפגע. הכרטיס נשלף לעידן ורד. מה, הולך עם שתי ידיים לראש שלו. סבורית כבר על הרגליים, בסדר. זו השורה התחתונה והחשובה. הכדור לתוך הרחבה, והכדור הזה של יובנוביץ' נוחת ברשת! לא יומן! מכבי תל אביב תנצח גם את הדרבי הזה! יובנוביץ', הג'וקר של קרסטייט! ותראה מה זה חלוץ, תראה את הספרינט שלו מהפינה הרחוקה, הוא מזהה את זה שהוא יכול להגיע לכדור, מי שנוגע זה גוטליב ולכן אין נבדל. ברור, הוא בין מאחורי ההגנה, אבל גוטליב גול חוקי. הוא זה שנוגע בו, וזה חלוץ שמרגיש את השער, גם לפריצה זה היה היום, גם ליובנוביץ', ואי אפשר לסיים את הדרבי הזה בלי דרמה, אי אפשר, אי אפשר. תשמע, מכבי תל אביב כנראה הביאה יהלום חדש. אבל השורה התחתונה היא שעוד דרבי עובר והפועל תל אביב נשארת שוב בלי נקודות. מסתיים לו הדרבי, הדרבי של מלאדן קרסטייץ' במכבי תל אביב. 3-2, יותר דרמטי מזה לא יכול להיות. חגיגת כדורגל קיבלנו כאן היום.